שלום לכם. אנחנו פה בעוד שרשרת של 555 מבית היוצר של יעל מילוא, והפעם אנחנו בשרשרת 555 סרנדיפיטי, על פי עקרונות היקום המקביל של תמרה טילמן, איך אירוע מקרי בחייך מביא לכל כך הרבה טוב לאנשים סביבך. ושמי יעל שובל, ואני פה, עונג לי פה להציג את טל אמיר ריז'י, שהיא גם עובדת סוציאלית, גם מומחית להתמכרויות, גם מפקחת במשרד הרווחה, והיא בכלל הגיעה למקצוע הזה במקרה. אז טל, ספרי לנו קצת עלייך. אני טל, ואני עובדת סוציאלית, שלמעשה מתחילת הקריירה המקצועית שלי אני מטפלת באוכלוסיות בסיכון. בתפקיד הראשון שלי לפני הרבה מאוד שנים עבדתי עם נערות במצוקה, במצבי סיכון, נערות שעברו פגיעות מיניות, שהתנהגו את הפגיעות שלהן, שברחו מהבית, ששוטטו, שהיו בקשרים פוגעניים, ששתו אלכוהול והשתמשו בסמים. ואחרי תקופה כזאת של עבודה עם נוער, עברתי לעולם הזה של המבוגרים. והרבה מאוד שנים, 15 שנה, עבדתי עם עוברי חוק, אנשים שעברו על החוק והרשו אותם במגוון של עבירות, ושם התחילה ההיכרות המאוד מעמיקה שלי עם העולם של התמכרויות, ובעולם המבוגרים אמרנו, ולמדתי לאבחן, ולמדתי לטפל, ולמדתי למצות זכויות, והבנתי שצריך מענה הוליסטי שייתן מענה גם למשפחה של האנשים בהתמכרות. הבנתי שאם לא ניתן מענה לכלל הבעיות שהמכור מתמודד איתם, דיור, בריאות, השכלה, תעסוקה, אי אפשר יהיה להשלים את התהליך הזה. והראייה הזאת, הראייה ההוליסטית הזאת, אפשרה לי לעבור להשפיע ברמת המקרו. ככה הזכרת שאני מפקחת, וזה באמת מה שאני עושה בשנים האחרונות במשרד הרווחה. אני בעצם מספקת, אני מפקחת על המענים שהעיריות, המועצות המקומיות, נותנות בתחום של נוער וצעירים והתמכרויות וזנות ודרי רחוב. ואני בעצם מסייעת להם לפתח מענים חדשים, לדייק את מה שיש, ולראות שהם באמת עושים את מה שצריך עם התקציבים שהם מקבלים. ואני בעצם הכרתי את תמרה במסגרת הקורס של יקום מקביל. היא פתחה לי פתח לעולם הסרנדיפיטי, לעולם המקריות וליקום מקביל, ובעצם ההיכרות הזאת שככה אני עשיתי כמה קורסים אצל תמרה, כל פעם רציתי לדעת יותר, רציתי להעלות את הרמות של הידע שיש לי, רציתי להבין יותר, רציתי להתחדש כל פעם מחדש, כל פעם באתי עם שאלות חדשות שתמרה עזרה לי לחדד ולהבין אותן. ובעצם העולם הזה של סרנדיפית חידד לי את החושים, את הערנות, ולהבין שעם הידע שיש לי על האוכלוסיות שאני אמונה, אני יכולה לעשות יותר ולהתקדם יותר. ושם גם הכרתי אותך, את יעל, וממש לאחרונה סיימנו את האקסלרטור. שם התחלתי לכתוב ספר על עולם ההתמכרויות, שהרעיון של הספר הזה בעצם יהווה מעין מדריך עזרה ראשונה למשפחות של מכורים, למכורים ואנשי טיפול. בעצם הרעיון בספר הזה הוא להנגיש, הוא לספק הבנה של מפת הדרכים בעולם הזה של התמכרויות, ולהציע מענה בכל שלב ושלב. השלב הראשוני בו צריך לזהות את החיבור ולהפנות לגורם מתאים, והשלב ההמשך של הטיפול, איך זה נראה, למי פונים, כמה השלב הזה לוקח, מה עוברים בו, איך זה ייראה, מה המקום של המשפחה, מה המשפחה צריכה, צריך שיראו אותם, הם צריכות הכרה ותוקף לכל מה שהן עוברות, לא להרגיש אשמות. ובסוף אחרי זה, איך משקמים את האמון עם כל הסביבה אחרי הרבה שנים של פגיעה. ובעצם רוב הספרים שיש בתחום הזה הם מיועדים לאנשי מקצוע, אבל לא למשפחות ולא למטופלים עצמם. ואני בעצם באתי לספר על הספר שאני כותבת, לדבר על העולם הזה של התמכרויות, ולשים איזשהו זרקור על עולם שהרבה מאוד שנים הוא היה חצר האחורית של מדינת ישראל. תמיד ככה ראינו איזה מישהו זרוק באיזה פינה, ואני ככה בעקבות מה שקורה, בעקבות 7 באוקטובר, בעקבות המצב היום, אנחנו מבינים היום שמה שהיה פעם החצר האחורית עובר לסלון של כולנו. וזה כבר לא, והדברים הם לא מה שהוא היו פעם. אנחנו נותנים היום מענה לאוכלוסיות אחרות, לאנשים אחרים, וקצת הטראומה הקולקטיבית של כולנו תתפוס מקום בכל מיני צורות. אז זה ככה, מה שככה, המסר שחשוב לי להעביר פה היום. אנחנו דיברנו, את ואני דיברנו הרבה בזמן האחרון על התמכרויות, וזה פשוט נושא מרתק שאת מביאה פנים שאנחנו לא מכירים. אז תכף אנחנו נגיע לזה.
ואני הייתי רוצה, מכיוון שאנחנו עוסקים פה במחרוזת הסרנדיפיטי, הייתי רוצה רגע לקחת אותך אחורה בזמן ולדבר על מקרה מאוד מקרי שהכניס אותך בכלל לתחום, וזה קרה בזכות אימא שלך, נכון? כן, זה סיפור מאוד משעשע. זה סיפור מאוד משעשע. אני לפני הרבה מאוד שנים, אני סיימתי את הצבא ונסעתי לחו"ל, ואני לא ידעתי מה אני הולכת לעשות, ואמא שלי קצת הבינה כנראה עוד קודם מה חשוב שאני אעשה, ומה מה התפקיד שלי. ואמא שלי למעשה רשמה אותי לאוניברסיטה, רשמה אותי לבית ספר לעבודה סוציאלית, לאוניברסיטת בן גוריון ולמכללה בספיר. ולא יום, ואני התקבלתי, לא התקבלתי לא לאוניברסיטה ולא לספיר, אבל הייתי קצת מאוד מאוד גבולית. ואימא שלי שככה תמיד חשבה שידעה להזיז הרים בשבילנו, והיא לא מצאה חן בעיניה שאני גבולית ולא קיבלו אותי, והיא קבעה, עוד כשהייתי בחו"ל, היא קבעה רעיון עם מנהל המחלקה בזמנו, והיא אמרה, תקשיב, אתה חייב לקבל אותה. היא יודעת לעשות דברים שאף אחד לא יודע. כבר בזמנו, כשהייתי נערה צעירה ועוד בצבא, הייתי מאוד רגישה לעוולות חברתיות, ותמיד ידעתי לבטא איזשהו קול מאוד אותנטי, ו... וככה זה היה משהו שככה הלכתי איתו. ו... ובזכות השיחה של אימא שלי עם מנהל המחלקה בספיר לפני המון המון שנים, התקבלתי למה שקראו אז שנה א', אבל מעין ניסיון כזה, שאם אני אוציא ממוצע מספיק גבוה, יעבירו אותי לשנה ב', ואכן כך היה. הוצאתי ממוצע 90, ומה שאפשר לי את ההמשך לעבור לשנה ב'. זה מדהים עד כמה אימא שלך ראתה בך תכונות שאפילו לא זיהית, וככה בראייה לאחור, חושבת, מה דעתך? אמא צדקה? אני חושבת שאמא מאוד צדקה, אמא אז ידעה לראות אצלי דברים שאני אז בגילי הצעיר, אני התחלתי ללמוד עבודה סוציאלית בגיל 21, אני מאוד צעירה לשנתון שלי, בשלב מאוד מוקדם בחיים, למדתי, היא כבר זיהתה בי דברים שאני לא זיהיתי, ואני חושבת שהאומנות הזאת של עובד סוציאלי זה בעצם, זה היכולת הזאת לייצר קשר, לבסס אמון, ולתת לצד השני איזושהי חוויה שאני באמת רואה אותו. אני חושבת שתמיד מאיזה מקום מאוד צעיר, תמיד ידעתי לשבת עם חברות, ותמיד הייתי האוזן הקשבת הזאת, ותמיד באו להתייעץ איתי, והייתי בעניין הזה שתמיד באים להתייעץ איתו ולשמוע מה יש לי להגיד. אז במובן הזה באמת אמא צדקה. זה תפקיד לא פשוט, בטח בגיל כזה צעיר. זאת אומרת, כמו שהתחלת ללמוד בגיל 21. להיות מטפל, אני גם עובדת סוציאלית וגם המטופל. אה, תוכלי לפרט קצת על התהליך הזה? אני חושבת אני חושבת שבתהליך הזה הוא באמת תהליך ככה מאוד מאוד, זה באמת תהליך שהוא לא פשוט. וככה, שנייה, אני חושבת שזה, בתהליך של עבודה סוציאלית עושים בלימודים, באמת לומדים, עושים הכשרה מעשית ולומדים, וזה לא רק לימודים שהם רק עיוניים, גם לומדים תוך כדי, אבל אין ספק שמה שעזר לי לאורך השנים זה הכשרה מקצועית, זה קורסים, זה העובדה שהמשכתי ללמוד כל הזמן, המשכתי להתפתח, הייתה לי הדרכה משמעותית, תמיד ידעתי שאם אני הבן אדם היחיד שמלווה את המטופל, זה לא תמיד יעבוד, תמיד צריך לחבור לעוד גורמים, לייצר איזושהי מעטפת רחבה, אף פעם לא להיות לבד בקשר עם המטופל, לייצר מעטפת רחבה ככל שאפשר, וכמובן עם השנים גם באה הבנה של הצורך הזה בלשים גבולות. איפה אני מתחילה ואיפה הדברים נגמרים, ולדעת לשים איזשהו גבול. תמיד כשהילדים שלי היו צעירים יותר, וכשיש ילדים זה שם גבולות באופן מאוד מאוד טבעי, ידעתי שאני מגיעה הביתה, אני אומרת לילדים, תנו לי כמה דקות, אני אכנס להתקלח, אני אחליף את מדי העבודה למדים כאלה של בית, והייתי עושה מעין שיפטינג כזה בין טל של העבודה לטל של הבית. וכמובן, כמו שאמרתי, ילדים עוזרים לך מאוד מהר להבין איפה הגבול ומי אתה עכשיו, מי את טל של הבוקר, של העבודה, ומי את טל שעכשיו אני אימא. אה,
מה ששיתפת פה, אה, אני שומעת אותו בפעם הראשונה ואני כל כך אוהבת אותו, אני רוצה לקחת אותו גם אליי. אני עובדת בהייטק, יש לי גם עסק, אבל העניין הוא של רגע להיכנס הביתה, או רגע לעצור את מה שאני עושה ולהחליף את המדים, ולהחליף את הכובע ולקבל פתאום את התפקיד שאני אמורה לעשות, נגיד מול הילדים, כאימא וכו'. זה טיפ כל כך חשוב, כי הרבה מאוד פעמים הגבולות האלו מטשטשים. אה, יש לך מה לומר על זה? אני חושבת שמאוד קל לטשטש את הגבולות. אני חושבת שכשאתה עובד מאוד מאוד צעיר ואתה באיזושהי פנטזיה שאתה בא להציל את העולם, אז אתה מאוד בקלות מאבד את זה, וסביב השעון עושים עבודה שהיא באמת חשובה, שהיא משמעותית, שהיא מקצועית. אני חושבת ואני חושבת שהעבודה לאורך הזמן, גם כי מגיעים גבולות חיצוניים, אבל גם כשאין גבולות חיצוניים, אנחנו צריכים מאוד לשים לעצמנו את הגבולות החיצוניים, ולדעת מתי אני מביאה ערך ומתי אני מזיקה, מתי אני יותר מדי נמצאת שם, ומתי זה השלב שנכון לעצור רגע. נכון לעצור רגע, לתת למי שמולי להבין שיש פה דינמיקה שהוא צריך לעבוד בשביל לפתח דפוסים מקדמים, דפוסים שמועילים לו. חלק מהסיפור הזה בעולם של ההתמכרויות, חלק מהסיפור המאוד משמעותי הזה, כשאני בעצם עובדת עם בחור שמולי או אישה בהתמכרות שמולי, ואני אומרת לה, אוקיי, את עכשיו צריכה להפסיק לעשות מה שאת עושה, אני צריכה לספק לה תחליף, אני צריכה לספק לה איזושהי אמונה בכוחות שלה, ביכולות, במסוגלות שלה, ואת צריכה לתת לה משהו אחר. וגם אנחנו כאילו בשביל להפסיק את העבודה חסרת הגבולות, גם אנחנו צריכים לעצור רגע ולהבין שיש לנו עוד תפקידים. וזה, אני חושבת שאם אני מתחבר רגע לעולמות של יקום מקביל, אני חושבת שהרבה פעמים זה גם מה שתמרה עשתה עבורי. כשאני כל פעם באתי לשאול מחדש את שאלת טילמן, השאלה של מי אני רוצה להיות. זו הרבה פעם השאלה ששאלתי את המטופלות שהיו לי בעבר. מי את רוצה להיות? מי את רוצה להיות עוד שנתיים? מי את רוצה להיות? מי האישה שאת רוצה להיות? כשנחליף כשלא תהיי בעולם של מי תרצי להיות? תרצי להיות אימא מתפקדת, תרצי להיות אישה שמתפתחת, שלומדת, תרצי להיות בלי חובות, תרצי להיות איזה חלום יש לך? לאן תרצי להגיע? איך עולם אחר יכול להיראות? מה זה עולם... הרבה פעמים לנשים האלה היה מאוד קשה לדמיין עולם כזה, כי כשהם היו מאוד, נשים, גברים, כשהם היו מאוד צעירים, מי שליווה אותם, מי שגידל אותם, הרבה פעמים לא הייתה שם דמות משמעותית, וכבר כשהייתה שם, אז אמרו לה, עזבי, לא תצליחי, מה יש לך בכלל לחלום על איזשהו משהו אחר כזה, את לא תגיעי. אני חושבת שזה חלק מהסיפור הזה, ומה שחיבר אותי לעולמות של יקום מקביל, זה הליווי והתמיכה והתהליך הזה אצל תמרה, שגורמת לך להאמין בבלתי אפשרי, שגורמת לך להאמין שאפשר לעשות דברים שהם אחרים, גורמת לך להרים את הרף של הדברים שאפשר לעשות. אני כל כך מתחברת למה שאת אומרת, ו... ואני אתן שנייה דוגמה מהעולם שלי. אני עובדת עם תלמידים עם הפרעת קשב, אני עוזרת להם להצליח בלימודים. ואחד הדברים הראשונים שאני מגיעה אליהם ושואלת אותם זה מה הם רוצים, מה הם רוצים שיקרה בלימודים. זו שאלה שכמעט ולא שואלים אותם, כי יש את ההכרח הזה, טוב, צריך להצטיין בהכל, צריך לקבל את הציונים הגבוהים. פתאום מגיע מישהו ושואל אותם מה הם רוצים, ולפי זה אנחנו מכוונים, וכששואלים אותך מה אתה רוצה, ההתקדמות היא הרבה יותר מהירה. אני, אמ, אני, אני חושבת שיש משהו מאוד מבלבל בזה שפתאום שואלים אותך מה את רוצה. פעם לא שאלו אותי, מגיל מאוד צעיר אמרו לי, עזבי אותך מלחלום, בואי עכשיו תעשי מה שצריך לעשות. אני חושבת בחברה הישראלית יש משהו מאוד מוסלל בתהליכים. צריך ללכת לבית ספר, ואחרי זה ללכת לצבא, ואחרי זה אם תהיה, אז ללמוד. והרבה פעמים לא שואלים אותך מה את רוצה לעשות, ואם בשלב מאוחר יותר בחיים, אז באמת כאילו, ואת רגע עוצרת, אז מה אני באמת רוצה לעשות? ואם אני לוקחת את זה לעולמות שאני כותבת עליהם, אז הרבה פעמים ההתמכרות, א', באה בלטשטש איזשהו כאב שיש, חשוב לסמן את זה, לפחות בעיניי, שתמיד אנשים שיש להם התמכרות למשהו, אם זה ייקח את זה לעולמות הפשוטים לפני שנדבר על העולמות המורכבים יותר, מה שמאוד ראינו עכשיו במלחמה האחרונה, שסגרו אנשים בבית 12 יום, והיינו כל הזמן בבית, אז אנחנו מדברים רק לרגע על אכילה רגשית ועל קנייה רגשית
מה שראינו מאוד אצל נשים, אצל גברים הרבה יותר ראינו אלכוהול והימורים, וכל זה בא בעצם כי אנחנו בסבל, אנחנו בכאב, אף אחד לא שאל אותנו אם זה מתאים לנו, אם אנחנו רוצים את זה, והשימוש הזה, או ההתנהגות הזאת בעצם, זה פתרון לכאב או לסבל שיש לי כרגע. זה לא פתרון לבעיה שיש לי, לכאב שיש לי. זה, אני נותנת פתרון רגעי, אבל זה לא פתרון לבעיה העמוקה והכואבת שיש לי. את באמת מתארת פה סוגים של התמכרויות שבכלל לא חשבנו לסווג אותם ככאלו. ובתקופה הזאת אני אלך אפילו רגע פריזמה קצת יותר רחבה, החל מה-7 באוקטובר אנחנו מדינה שנמצאת באיזושהי טראומה, ואין ספק שזה משפיע על ההתמכרויות. אבל לפני שאנחנו רגע נוגעים בזה, רציתי לשאול אותך, את דיברת בהתחלה על תקופת חיים שלמה שבה את לומדת. סיימת ללמוד לימודי עבודה סוציאלית באוניברסיטה, ושם לא נפסקו הלימודים. יש לך שורה של לימודים והעמקות ותובנות והתמקצעת. יש לך איזשהו טיפ למי שמתחיל? אני חושבת שהטיפ הזה של מי שמתחיל, אני חושבת שהדבר הכי בסיסי בעבודה סוציאלית, לא משנה אם אתה מפקח, אתה מתחיל, אתה מדריך, או אתה... לא משנה אם אתה איזה ראש צוות או מנהל איזשהו אגף גדול, הבסיס של הבסיס זה היכולת לייצר קשר. אחרי זה מגיע לבסס אמון. אחרי זה מגיע לתת לצד השני חוויה שאני באמת רואה אותו. אני רואה את הקושי שהוא מתמודד איתו, אני רואה את החוויה שהוא נמצא בה, בלי שאני שופטת אותו, עם הרבה קבלה, עם הרבה נכונות להיות שם. להיות שם כשקשה, להיות שם כשקל, אבל להיות שם. וזה בעיניי הטריק, המפתח, זה בעיניי הדבר הזה, שעושה אותך משמעותי למי שמולך, אבל בכלל כעובד סוציאלי בתחילת דרכו, אבל גם הרבה הרבה אחרי זה. אני חושבת שהרבה פעמים בראייה היום שיש לי, בראייה פיקוחית, בראיית מקרו, כשאני באה להמון מסגרות, לנוער, לצעירים, לבגירים, אני חושבת שכשאנחנו שואלים אותם, רגע, אז מה חסר? מה עוד הייתם רוצים? מה עוד אפשר לתת? הרבה פעמים התשובה תהיה, הקבוצה, הצוות, הם המשאב שהכי היה משמעותי פה, הם ראו אותי, הם היו שם כשהייתי צריך, כשרציתי לעזוב, הם שמעו אותי, הם היו פה בשבילי. כשהיה לי קשה, כשאמרתי די, כשעוד רגע, כשהתקשרתי ב-12 בלילה ונורא רציתי לחזור, הוא היה שם בשבילי, הוא הקשיב. הנכונות הזאת להיות שם, בלי שיפוטיות, להקשיב, ועם הרבה אמונה, זה הדבר. לתת למי שם בצד השני הרגשה שאני באמת רואה אותו. זה נשמע כזה פשוט, עד כדי הבנאלי, ליצור את הקשר, להיות שם בשבילם, להראות להם שרואים אותם, אבל זה שנים של ניסיון כדי ליצור את זה. אני חושבת שזה כלל וכלל לא פשוט. תחשבו רגע, הנטייה של רובנו היא לחשוב על המכור או על האדם הזה שמשתמש בסמים, או על האישה שאוכלת יותר מדי, או על זו שקונה ללא הרף, או על האדם הזה שמהמר. הנטייה האוטומטית שלנו היא להגיד, כאילו, טוב, אז שיפסיק, אז מה הבעיה? או להאשים אותו, או להיות שיפוטי, או להגיד, או מה, הוא לא מבין את הנזק שהוא עושה, איך הוא יכול להתחייב על סכומים שאין לו? או אפילו השתייה הזאת של אלכוהול, הוא לא שם לב שהוא לא יודע לשים גבולות, הוא לא יודע רגע לעצור מתי שצריך, הוא לא יודע לזהות מתי זה יותר מדי, הם לא שמים לב שהם פוגעים בכולם? איך הוא יכול לגנוב אני חושבת שזה נורא, כאילו, המקום הזה של לתת אמון באנשים שפגעו בעצמם, במשפחה שלהם, בקהילה שלהם, הוא כל כך לא מובן מאליו. וזה דווקא המקום הזה של לבוא נקי, אה, בלי, בלי שיפוטיות, עם איזושהי קבלה, וכן, כן, אנחנו קוראים בעיתון ישר, מה לא בסדר איתם? את מדברת פה על דברים מאוד עמוקים שאני בטוחה שהמשפחות המכורים
בעצמם חוות את זה. ואני רוצה לקפוץ באמת רגע על הספר. את עכשיו נמצאת בתהליך של כתיבת ספר. על מה זה, למי זה מיועד, ומה כל כך מיוחד בו? אני רוצה להגיד איזה שני דברים, לפני שאני אגיד למי זה מיועד. אני חושבת שההחלטה לכתוב ספר באה משני כיוונים. קודם כל, הכיוון אחד באמת היה כי העולמות של ההתמכרויות השתנו, והם כבר לא מה שהיו פעם, בסוגי החומרים, בסוגי ההתמכרויות. והיום אנחנו רואים אוכלוסייה מאוד צעירה בשימוש מוגבר בקנאביס. היום מאוד מקובל פה בישראל, זה יישמע לא להיט מה שאני אומרת, שיש הורים שמשתמשים, והנער או הצעיר או הילד משתמש איתם ביחד. ואנחנו היום רואים הרבה מאוד שימוש לא רע בתרופות מרשם. הכוונה שמישהו עכשיו עבר תאונת דרכים, או עבר דברים מאוד קשים, והרופאים נוטים בקלות יתרה לרשום כל מיני תרופות נרקוטיות לכאב, אבל אנשים מתמכרים בקלות יתרה לתרופות כאב, והאוכלוסייה השלישית שמאוד מאוד בעלייה זה כל מה שנוגע לתחלואות כפולות, התמכרות וחולי נפשי, התמכרות וחולי פיזי. למשל נשים, גברים בטראומה שאובחנו עם טראומה מורכבת או טראומה, רק טראומה, לא שזה, ושימוש בסמים. ואני חושבת שבאמת הכיוון השני שהזכרנו אותו רגע קודם זה באמת מדינת ישראל שנמצאת בטראומה מתמשכת, כשאני צופה שאנחנו נראה החמרה והסלמה בשימוש בסמים, שככה כבר הזכרת מחקרים שכבר יש היום. ואם ככה נתחבר לספר, הספר בא באמת מכל מיני תהליכים. הוא התחיל באמת מנקודה שבאמת היה לי חשוב לבטא את הקול ואת העבודה המקצועית שנעשית, וחלק מהמחשבה שנעשתה ביחד עם תמרה במסגרת האקסלרטור שהיינו שותפות לו, המחשבה הייתה יש הרבה מאוד ספרים בעולם הזה, אבל חלק מהמחשבה הייתה שהייחודיות כאן היא החלקים השונים של הספר שמתייחס קודם כל למכורים עצמם, אחרי זה למשפחות שלהם, ואחרי זה גם לאנשי המקצוע שזה לא תחום המומחיות שלהם. בחלק הראשון באמת זה החלק של מה עושים ברמה המיידית. המשפחה לומדת לזהות שקורה משהו לא בסדר. כי רוב האנשים לא מזהים, מישהו מזהה זה עליהם. רוב האנשים לא חושבים שיש להם בעיה, רוב האנשים לא חושבים שהם צריכים טיפול, רוב האנשים, אני לא מכירה אף מכור שיבוא ויגיד, יש לי בעיה ואני רוצה טיפול, בואו תעזרו לי. רוב האנשים לא יבואו ויגידו דבר כזה. ובעצם אנחנו רוצים לעזור לאנשים שיש להם בעיה, למשפחה לבוא לזהות, שהם ידעו לזהות איך זה נראה. כי הרוב לא יגיעו לטיפול רפואי, רגשי או נפשי ביוזמתם. מי שעשה את זה יחידי הסגולה שיעשו את זה כי הם בסבל ומצוקה נוראים, אבל יש בודדים כאלה. ולכן באמת במקום הראשוני, בשלב שרצו לקרוא לו בספר שלב ההחייאה, והחייאה באמת כי אחרי החייאה יש חיים, זה באמת לעזור למשפחות שמרגישות אשמות, לעזור למכורים שיוכלו לזהות מה קורה אצלהם, ולעזור באמת לאנשי המקצוע שלא באים מהעולמות האלה, לזהות מה צריך לעשות, לתת כתובת, לתת שם, להגיד למי פונים, מה עושים, למי עכשיו, איך ייראה התהליך הזה, כמה זמן הוא ייקח, מה יהיה שם. אז זה בחלק הראשון. בחלק השני את התהליך הטיפולי, באמת לתת למשפחות הכרה ותוקף לכל מה שהן עוברות, לסבל שהן נמצאות בו, לזה שהן לא אשמות, לתת מקום באמת למכור שכבר נמצא בתהליך טיפולי, והגישות שקיימות, איך זה יעבוד, מה הציפייה ממנו, גם בהמשך, גם המשבר אמון המאוד גדול שיש למשפחות במכור, ולאנשי המקצוע, לספר על הגישות שיש היום. אם פעם היינו בגישה קוגניטיבית שאמרה שצריך לשבור את הדפוסים של האדם פעם, לתת להם דפוסים חדשים, היום אנחנו בגישות מודעות טראומה. אנחנו מבינים שאנשים שמולנו סובלים וקשה להם, ואנחנו חשוב לנו נורא לייצר להם סביבה בטוחה, סביבה מכילה, סביבה מוגנת, סביבה שאין בה טריגרים לטראומה. ובשלב האחרון, בחלק האחרון של הספר, אנחנו באמת נדבר באמת על השימור, על המעקב, על מה עושים הלאה, כשמטרון זה באמת להביא ידע. הספר הוא מדריך, הספר מביא ידע, ובתוך הספר באמת יהיה חלקים של רעיונות, של סיפורים, של משפחות, של אנשי מקצוע, שזה יהיה, הרעיון באמת להנגיש את העולם הזה. כל פעם שאת מספרת לי
על הספר הזה אני כולי בהתרגשות. אני מבינה עד כמה הוא צריך לצאת ועד כמה הוא נדרש. אני חושבת שאחד הדברים שהכי הפתיעו אותי, כששאלתי אותך, שאלתי אותך, למה צריך גם חלק לאנשי מקצוע שלא בתחום הזה? אמרת לי, אם בני המשפחה מגיעים לרופאת משפחה, עם שאלות, מה עושים במצב הזה של אותו בן משפחה שהם לא יודעים כל כך לזהות מה קורה שם, אבל הם מבינים שיש בעיה, אז סיפרת לי שהמידע הזה אפילו לא נגיש להם. אז אני כל כך שמחה שאת יושבת ולכתוב את זה. עכשיו, בתור אחת שכתבה כמה ספרים, אני יודעת עד כמה התהליך הזה קשה. כמה זמן את כבר מגלגלת את הרעיון הזה בראש? אני חושבת שאני מגלגלת אותו. אני עשיתי את הקורס, את היקום המקביל השני או השלישי שלי עם תמרה בספטמבר או באוקטובר האחרון, ומאז זה מתגלגל לי בראש. וכמי שכתבה כמה ספרים, בטח מבינה שזה לא פשוט, מאיפה מתחילים ואיך עושים, ואז את כותבת דף, שניים שלב ואת מוחקת, ואת כותבת שוב, ואת מנסה לסדר את המידע, ואז זה מדייק יותר ומדייק פחות. ואז גם הרבה פעמים עולים הרבה חששות וספקות ואיך, וזה נשמע כזה נורא גדול ספר. אז זה התהליך באמת מלווה בהמון קדימה ואחורה כזה. אבל אם אנחנו הולכות אחורה למתי התחלתי, אוקטובר, אז אני נראה לי כבר איזה 7-8 חודשים לפחות. עכשיו, אנחנו נפגשנו שוב פעם, נפגשנו ביקום מקביל, ונפגשנו שוב פעם בתוכנית אקסלרטור של תמרה, שבעצם יש לה שם תוכנית מאוד מובנית, איך להגיע לפריצות דרך בחודש. אז ספרי לי מה היה באקסלרטור, כי אני מבינה שהאקסלרטור עבורך, הפרויקט היה, בוא נתקדם עם הספר. אז אני חושבת שקודם כל האקסלרטור היה מאוד משמעותי, היה מאוד משמעותי עבורי. קודם כל, בעבודה היומיומית, בהליכה של תמרה, שכל יום עולה השאלה שקשורה לספר, קשורה לאיזשהו חישוב של כל מיני שאלות ששואלים תוך כדי ההליכה. אני חושבת שהתובנות המאוד מאוד מאוד משמעותיות שעולים בתהליך התחברו לפעולות שאני צריכה לעשות כל יום, ליכולת שלי לארגן את הזמן, היכולת שלי להבין מה היא צריכה להעביר ממני, שאני אהיה פנויה לכתיבה, לפנות את הזמן הזה. ואני חושבת שעל הדרך גיליתי את הילדים שלי קצת. גיליתי את זה שאפשר להעביר להם עוד אחריות ועוד מטלות, והם דווקא היו בסדר עם זה. הם לא התלוננו. גיליתי שלפעמים מה שאני צריכה זה גם מה שהקהל צריך. כאילו, הקהל, מי שיקרא את הספר. כי אני הרבה פעמים צריכה שיארגנו את המידע, אני צריכה שיעשו אותו מאוד בהיר, מאוד מאורגן, כאילו מסודר, שיהיה לי קל להבין. והרבה פעמים זה גם מה שכל הזמן ניסיתי להתכוונן באמת למה צריך מי שיבוא לקרוא את הספר שלי. אז אני חושבת שזה הדיוקים המשמעותיים שהיו לי בתהליך של האקסלרטור, שהיה מאוד משמעותי ומאוד חשוב. גם הייתי, עכשיו פתאום שבאקסלרטור, כשכל יום שולחים מעדכנים את תמרה, הייתי מחויבת למישהו. כשאתה לא מחויב, אתה כתבתי, לא כתבתי, אבל המחויבות פה היא מאוד משמעותית. אני מחויבת למישהו ולמשהו, לזמנים, זה היה בוסט משמעותי בתהליך הזה. זה מדהים, אני כתבתי 5 ספרים ואני כל כך מתחברת למה שסיפרת. הצורך הזה לדייק אצלנו את אותו מסר שאנחנו רוצים להעביר אותו בצורה מאוד מזוקקת לקהל, וכולנו מחכים לספר שלך. ואני רוצה לשאול אותך, האם יש לך עכשיו איזשהו טיפ למשפחות שמזהות איזושהי מצוקה אצל בן המשפחה, מה הם יכולים לעשות מלבד לחכות לספר שלך? אני חושבת שהמשפחות של אנשים מכורים, תמיד ההתנהגות שלהם מלווה בחשש, בהסתרה, בבושה, בפחד שמישהו יגלה, בהרבה, משפחה גם מבזבזת המון אנרגיה בלשמר סוד, שלא יעלו, שלא יגלו לנו, שאף אחד... ואני חושבת שזה הרגע לעצור ולהגיד, אנחנו לא אשמים, הכל בסדר, לפנות לעזרה, לפנות ליחידה התמכרויות בעיר מגורים שלהם,
להגיד אנחנו צריכים עזרה, קורה משהו לא טוב אצלנו בבית. לא לפחד, לא להתבייש. הם לא הראשונים שיגיעו, לצערי גם לא האחרונים. לבוא לומר, קורה אצלנו משהו בבית, אנחנו מזוהים שמשהו לא טוב קורה לאדם שיקר לנו, שחשוב לנו, שמשמעותי לנו, הוא מתנהג לא כרגיל, אנחנו מזהים סימנים, אנחנו זקוקים לעזרה. וזה לא יהיה מקום של חולשה, לבקש עזרה זה מקום של, אנחנו חושבים שהוא ראוי לקבל עזרה. אז זה נראה לי הטיפ שלי בהקשר הזה. טל, הגענו לסוף השרשרת היום. היה מרתק להקשיב ולשמוע. תודה רבה שהגעת.